מתוך החיים על פי אקפה. אסי דיין, 1992, דני ליטן נשאר בברבי, במקום הזה. הפסנתר והקפה, כולם עוברים פה במקרה, כמו סיפור קצר או מונולוג במחזה, ושקט ברעש הזה, וכולם על הקצה מחכים שמשהו יקרה בזמן ההולך וחולה, ביופי בין הבלוק והקפה. ואיך שלא יהיה, ואיך שלא יהיה, לא יהיה איך. ואיך שלא יהיה, ואיך שלא שלא הגעתי, לא באתי, לא באתי. לא באתי, לא באתי.